פתחה בחוכמה, ותורת חסד הלשונה. זה ממש מספר בראשית לספר שמות, זה דילוג כזה, כן, פרידה קשה מהאבות, וואי, איזה, תביאו כיסאות מהמטבח, מתחדשות אנחנו. כן, נכון, איזה יופי. זה ממש עניין של מיקום, כי כשהיינו אצל נאווה, דרום השכונה, זה עוד איזה 4 דקות ללכת. כאילו זה מדהים הדבר הזה. כן. מה? כן, זהו, אז אתם ההולכות. אבל יש לנו, כן, אבל יש לנו כמה ש... טוב. אז שגית, זה... תסלחו לי שגית. כן. אז הפרשה בעצם מתחילה בשמות בני ישראל, שזו התחלה מאוד יוצאת דופן. במיוחד שהיא חוזרת על עצמה. אז אנחנו פוגשים את שמות בני ישראל שיורדים למצרים בפרשת ויגש, והם כבר ירדו לפני 17 שנה, בסוף הספר מת כל הדור ההוא, ספר בראשית, ותחילת ספר שמות, ואלה שמות בני ישראל, ו' ואלה מוסיף על ראשונים, אלה, לשון חז"ל, מבדיל, מבחין, אלה זה רק אלה, כאילו זה הבחנה, ואלה מוסיף, מכיר טוב, והנה יש חזרה על שמות בני ישראל ליורדים מצרים, לכאורה זה נתון שאנחנו כבר הכרנו אותו, אין סיבה לחזור. יש עוד דבר, רק דקה, אני אביא את החומש. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. אז אם אנחנו יודעים שהם בני ישראל, אנחנו מניחים שהם שייכים ליעקב. אז גם יש את הכפל של השמות, שני שמותיו של יעקב, ישראל ויעקב, הם כבר נקראים בני ישראל, אבל בעצם הפסוק אומר שהם ירדו עם יעקב. זאת אומרת, זה השמות האלה של בני ישראל, שאנחנו נמנה אותם, הם ירדו עם יעקב. איש וביתו באו, ועל הפתיחה הייחודית הזאת, שגם גורמת לשם הספר להיות ייחודי מאוד, השפת אמת עוסק המון המון המון. הוא עוסק בנושא שם. מה זה שם? ולמה חשוב לנו לדעת את השמות של בני ישראל שירדו למצרים. ובתור עמקן ומעיין, אז יש לו המון המון פסקאות על הנושא הזה. אני ממש, אתמול הייתי לא מרוכזת מספיק, לקחתי פסקה אחת, אבל למדתי הרבה מאוד, היה לי קשה לבחור. אז נלמד מה שלקחתי זה בעמוד 13, זה תרל"ג, זה ממש די בהתחלה, הוא מתחיל מתרל"א נראה לי. לפעמים תרל"א, כן, תרל"א. אז המדרש נמצא בעמוד בתרל"א, לזה הוא מתכוון? נמשלו לכוכבים? כן, למטה יש את למטה יש, אבל הוא אומר, כן, כן, נכון. ואלה שמות בני ישראל, זה בעמוד 13. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, יעקב בניו איש וביתו באו, שקולים הן ישראל כצבא השמיים. נאמר כאן שמות ונאמר בכוכבים שמות, כן? שנאמר מונה מספר לכוכבים, לכולם שמות יקרא. ואנחנו אומרים, ואלה שמות בני ישראל היורדים מצרימה. זאת אומרת, יש משהו מיוחד בשם שלהם, שלכאורה להתפעל מזה שיש לכוכבים שמות, זה התפעלות
יותר יוצא דופן מאשר התפעלות מזה שיש לאנשים שמות, כי בדרך כלל יש לאנשים שמות. דיברנו על זה שכן, הדרומיות מגיעות. וואי, תודה רבה שגית, שגית מתרוצצת, יש בחדר עבודה כיסאות, אני פשוט חוסר אמונה, קטנות אמונה שהייתה בי, שבוע שעבר היה לנו מקום ריק, אז כל מי שמגיע, יש בהמשך החדרים, יש כיסאות, בחדר עבודה של בעלי, אחר כך עוד חדר, ששגית לא תצטרך להתרוצץ, נגיד לה, שנאמר מונה מספר לכוכבים לכולם שמות יקרא, אף הקדוש ברוך הוא כשירדו ישראל למצרים, מנה מספרם כמה היו, לפי שהם משולעים לכוכבים, קרא שמות לכולם. זאת אומרת, אז נגיד שבפרשת ויגש זה חלק מהפרשה, ועדיין יש כאן ציון של מעבר שבני ישראל יורדים מצרים. פרשת שמות שמתחילה את ספר השמות, והספר מתחיל בשיעבוד, אז דווקא הסיפור על השיעבוד מתחיל מזה שמי שירד מצרימה היו לו שמות, והם היו בני יעקב והם דומים לכוכבים. זאת אומרת זה... מה קדם למה? השמות של הכוכבים קדמו לשמות של בני ישראל? כן, בוודאי, כי זה בבריאה. הבריאה של הכוכבים קודמת ליצירת עם ישראל. כן, כן. אז הוא כמו שהוא נתן לכוכבים שמות, כן, נכון? שקולים עם ישראל כצבא השמיים. זאת אומרת שברגע, זה הולך כך, ברגע שיש לנו פתיחה של הספר, ואלה שמות בני ישראל, מה זה שמות? כוכבים. כן, זה... לא, זה לא כתוב בכלל, זה נמצא בתהילים. מונה מספר לכוכבים זה בתהילים. כן, כן, מונה מספר לכוכבים, לכולם שמות יקרא. בעלי המדרש, התנ"ך היה שגור על פיהם. שהם רוצים להסביר את מעלתן של ישראל, אז הם מספרים את זה דרך משל. והם אומרים, אלה שמות בני ישראל. זה לא יכול להיות שזה איזושהי אינפורמציה. א', האינפורמציה כבר ניתנה לנו, וב', לא פותחים כזאת אינפורמציה ספר. אלא זה לא אינפורמציה כזה של רשימה שמית, כן? אלא יש כאן דמויות, אלה שמות בני ישראל, הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו, יש כאן איזשהו מפגש עם מצרים, הם מגיעים, יש להם שמות, אולי זה ממש ממש הפוך מבית עבדים, שזה כמו בית חרושת לעבדים, זה נקרא בית עבדים, אנחנו רגילים לשמוע את זה, אבל זה המקום שמייצר עבדים, מקום שמייצר עבדות. וזה הדבר שהם לא שינו. גם לא שינו, אבל זה גם הדבר שלוקחים מהאדם את השם שלו, הוא לא ייחודי, הוא מספר, הוא סידורי, זה כמה שיותר ניתן לו את ההרגשה הזאת, הוא יותר משועבד לי, ברגע שהוא, יש לו, בטח, אם יש לו שם, יש לו ערך, אפשר לקרוא לו, וזה שהם לא שינו את שמותם, זאת אומרת שזה לא השפיע עליהם, שהם שמרו, אז הספר, בפרשה, מתחילים בזה שהם בעלי שמות. יש להם זיהוי, יש להם אפיון, ואם אנחנו נעסוק בהשוואה, מה בין כוכבים בשמיים לישראל שיורדים למצרים, אז זה גם מאוד מאוד חזק, כי זה מאיר חושך וזה מאיר חושך. זה לא סתם. כשאת לא שוב ברכת אברהם, אז החלק השווה, כמו שאי אפשר לספור. כן אפשר לספור אותם. הם היו 70, אבל אחר כך לא אפשר. נכון. כל הנושא הזה של הסתירה בין אי הספירה לספירה בעם ישראל, נושא מאוד עמוק, כי הרי גם אסור לספור. מצד שני, כשאתה סופר, אתה מייחד. אז יש כמה וכמה פיקודים, כן? כמה פעמים שפוקדים במדבר וזה, כן, לפקוד. אז הדואליות שבין האינסוף, המרחב, כן, נחלת יעקב בלי מצרים, לבין ההתייחסות אחד לאחד לאחד לאחד. תמיד בספירה בעם ישראל, בהקשרי הספירה שכתובים בתורה, הלשונות הם יהיו מרוממים, כי תישא, תפקוד, כן? זה...
כן, נכון, הפקידה. זה מפגש. זה מפגש פנים אל פנים. אז באמת, אז זה גם ההערה בחושך, עם ישראל יורד למצרים, אבל יש לו שמות. יש לו שמות. ויש לו אפיון ויש לו אור. אז יש הרבה עיסוק בשמות בשפת אמת, נלמד רק אחד. תרל"ג. במדרש נמשלו לכוכבים וכולי, שבני ישראל נבראו להאיר תוך החושך שבעולם הזה, כמו כוכבים בלילה. זאת אומרת, זה לא סתם השוואה. זה תכלית בריאתנו, ואז אנחנו יכולים להגיד שבמובן מסוים, שזה מאוד עקבי לשפת אמת, כשעם ישראל יורד למצרים, הוא מתחיל לעשות את השליחות שלו. כי בשביל מה נבראנו? להאיר בחושך. אז עד שלא יפגש אותנו חושך, אז אנחנו עדיין בחממה שמארגנת אותנו לקראת. אז כמה שנוח לנו ספר בראשית, עם הקצוות הכואבים של סופו, אז כל ספר בראשית, מעשה אבות סימן לבנים, הוא רק ההקדמה לספר שמות, שאנחנו מתחילים להאיר בחושך. בשביל להאיר בחושך צריך חושך. אז עשינו פה חנוכיה עם אור, ולא חיבינו אותה. באור אף אחד לא שם לב להשרגה בטהרה מי מהנה. נר ליד אור, את מי הוא מענה. ברגע שהחושך גודל, פתאום רואים את האור. זה מרכך את העוצמה של חושך, כתפאורה לאור. מה שקשה לנו בחושך, שהוא טוען שהוא עומד בפני עצמו. ואנחנו טוענים שהוא תפאורה לאור. זה צריך להחזיק את זה מאוד מאוד חזק, לפעמים הוא תפאורה נורא חזקה. והוא טוען, אנא אמלוך. לא, כל הסיפור של אור זה אשליה. שכחו מזה. אצלנו אין אור, אצלנו חשוך. תכבד העבודה על האנשים ואל ישעו בדברי שקר, פרשה הבאה, אבל זה, נרפים אתם, נרפים, סוף הפרשה זה כאילו, הגעתם לחושך, וולקאם, אנחנו פה נשעבד אתכם. לא, אנחנו מתחילים עם אור. זה נשמות, וכאן הוא מסביר דבר מאוד מאוד עמוק על שם. אז שבני ישראל נבראו להאיר תוך החושך שבעולם הזה, כמו כוכבים בלילה, וזה גם יש פה רמז, שאלה שמות בני ישראל, את יעקב איש וביתו באו, כי יעקב זה היכולת. ישראל זה שנסרית עם אלוקים אנשים, ותוכל. אבל יעקב זה העקב, זה העקבה, הם באו עם יעקב, עם אותו כוח, ויחי יעקב בארץ מצרים, אותו כוח שמהרגע שהוא נולד, הוא חייב להסתדר עם המציאות, שלא תחשבו, הם בני יעקב, יש להם את היכולת הזאת. וזה עניין שמות, כי השם הוא זכר ורמז לגוף הנקרא. מה זה שם? שם זה הדרך שלי לקרוא למישהו. זה לא כולי, אבל זה האופן שבו אני מתראה. וזה, מי שמבארת את זה יפה, זה לכל איש יש שם, זלדה, שנתנו לו קרוביו, שנתנו לו בני ביתו, שנתנו לו... כי הוא מתראה באופן אחר, אז יש לו שמות אחרים. אנחנו מתחתנים, אז השם שלנו נהיה אישה של, איש של משפחה, נהיות אמהות, נהיות סבתאות, עובדות, כל דבר מקבל שם. אבל השם הוא לא המהות, הוא הדרך לקרוא. זאת אומרת, הוא כמו כוכב, האור של הכוכב. גוף הכוכב הוא סמוי. אבל האור של הכוכב זה מה שאנחנו רואים. אנחנו קוראים לאור בשם מסוים, וממקמים אותו, ואז אנחנו יודעים מהו. וזה באמת הקדוש ברוך הוא עושה, כי אנחנו זה קצת קשה לנו. וכן שמו יתברך, הוא מה שניכר בעולם הזה על ידי נפלאותיו ועל ידי בני ישראל. המייחדים שמו שיהיה ניכר כבוד מלכותו בעולם הזה. זהו בחינת שמו יתברך. איך אנחנו יודעים מי זה השם?
איך בכלל אפשר לקרוא לו בשם? איך אפשר שלא לקרוא לו בשם? מה אנחנו עושים עם הנושא הזה של שם? אז מי שמגלה את השם של השם זה אנחנו. אנחנו כמו השם שלו. בני השם, בני בכורי ישראל. איך אנחנו יודעים על מישהו משהו? זה הבן שלו, הנה הבן שלו. תסתכל עליו, תראה, הוא דומה לו. לא קורה לנו? לפעמים זה מדהים, היה לי... וואי, אני קצת נתקעתי, אז אני ככה. אז אני אגיד משהו. יאללה, תגידי. סתם, זה נורא מזכיר לי כשחמי וחמותי יש להם סיפור העלייה, שהם באו לפקיד בכניסה לארץ, ולא היו שמות משפחה בעדן, אז שאל אותם איך קוראים לך, אז חמי אמר יעקב סלם דאו, לא זוכר בדיוק את זה, כאילו הוא אמר את השם של אבא שלו ואת השם של סבא שלו, קראו לבני אדם, כאילו את השם, שם אב ושם סבא, אז הפקיד שמע את השם של הסבא, זה היה מבחינתו המילה האחרונה שהוא שמע, וככה נקבע השם משפחה. אז יכלו להיות בני דודים עם אותו סבא משותף, אבל הסבא רבא הוא, לא יודעת, בקיצור, כאילו ממש יצא כזה שזה נורא תלוי מי ייצג את המשפחה, איזה דור ייצג ומי אמר, ולפי זה נקבע השם משפחה. אז זה דורות, כאילו, ככה אנשים דיברו עם עצמם, כאילו גם בארץ, לא התרגלו לשם משפחה. השם שלהם היה 3 שמות, כאילו, 2 דורות. יעקב יצחק אברהם. כן. וואו. איזה דבר חזק. בפגישות שאם היא מוכנה לקרוא לו בשם שלו, זה משמעותי, כאילו אם היא אומרת כל הזמן הוא, או כשהיא מספרת אז היא רק כאילו זה, אז לא קוראת לו, או היא מתביישת לקרוא לו, או משהו שם לא זה, אז מקום לבדוק זה איזשהו נורא. שים לב כמעט לא יכולה לקרוא לו בשם שלו? כן, עוד לא התחברה. כן, כן. ובכלל זו סוגיה פילוסופית מאוד מאוד עמוקה, וגם באמת סוגיה פנימית מאוד מאוד עמוקה. מי אני? יש הרבה סוגיה שונות, אני השם שלי, באמת, אני יכולה לשבת כמו לאישה, והיא לא קוראת לילדים שלה בשמות. הילד הזה הראשון, השני, השלישי. וואו, כן, אז זה ברור בחיים, ואז כאן הוא לוקח אותנו לזה ש... כן, אז אנחנו השם של השם, מכיוון שפרעה מתכחש להשם, הוא גם מתכחש לנו. מצד שני, אנחנו באים, כל הירידה שלנו מצרים, זה לגלות את השם של השם, במצרים ובעולם. זאת האימפריה. אז מצרים רוצים להכחיש את השם, ואנחנו באנו בשביל לגלות את השם. כן. ועכשיו זה כאילו בגלל האינסופיות והבלתי מוגבלות האלוקית שאנחנו רק התנוצצות ממנה כמובן, אז איך הוא יכול להתגלות? דרך זה שהוא פועל. איך הוא פועל? דרכנו. אז אנחנו כמו זרועו הארוכה, קניין שלו ושמנו קראת בשמך, אז כל מה שקורה בעם ישראל בעצם זה גילוי של השם. אז זאת אומרת שזה שספר שמות מתחיל בשמות, הוא מתחיל בעניין הכי מרכזי, בתפקיד שלנו לגלות את שם השם בעולם, לגלות את שמנו, שני השמות האלה הם קשורים זה בזה. יש גם קידוש השם וחילול השם. כן, נכון. השם, כי זה התפקיד שלנו, נושאים בנטל או לא נושאים בנטל, כן? נכון. זה מה שכתוב בין קצבה. קראת בשמך. זה למען שמך. בדיוק. כל מה שאנחנו גם מבקשים והתפילה זה למען שמך. כי אם יתבזה שמנו, יתבזה שמך. אז אם אנחנו נשכח את שמנו, אנחנו נשכח את שמך. אז אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לשכוח את עצמנו. ואם זה קורה לנו, אז השם מזכיר לנו. ואנחנו מעדיפים לזכור לבד, לא תמיד זה עובד לנו, אבל כן. אז הוא אומר, וכן שמו יתברך, הוא מה שניכר בעולם הזה, על ידי נפלאותיו ועל ידי בני ישראל, המייחדים שמו, שיהיה ניכר כבוד מלכותו בעולם הזה. תודה. זהו בחינת שמו יתברך. עכשיו,
יש עוד עניין בפרשה שמשה שואל את השם בתוך הדיון שלו עם הקדוש ברוך הוא, שאם ישאלו את שמך מה אומר, כן? מה שקורה שהם לא שואלים. הם לא שואלים, עם ישראל לא שואל. ויאמנם, אבל השם אומר לו יהיה, שזה עתיד. אני עתיד להתגלות. אהיה, צריך להגיד. זה שם שהוא עתיד להיות. זאת אומרת, ההתגלות שלי על העולם היא עתידית, והיא הולכת ומתהווה דרככם. כי אני מצידי היה ובהיה, אבל ההתגלות שלי היא איתכם. כי כל אלו הגבורות ביציאת מצרים וכדומה, הם רחוקים מעצמותו יתברך. וזאת מכונה בלשון שם. זאת אומרת, זה רק אנחנו חס וחלילה לא מגשימים אותו, אז אנחנו לא אומרים, הוא יכול לקרוא את הים, כן? הוא יכול, כל הנפלאות שהוא עושה, שזה סוג בהתחלה של פייט עם החרטומים, אנחנו לא יכולים, אנחנו כן יכולים, טוב, האלוקים שלנו ניצח את האלוהים שלכם, זה רק בדרך הנמוכה והנלוזה והמושפלת של אומות העולם, של מצרים. וגם של עם ישראל, שעוד לא מכיר את כוחו וגבורתו של השם, אבל הוא למעלה מכל הגדר הזה. זה העצמות, עצם היותו, זה מה אנחנו אומרים עצמות, זה הרבה מעבר לגילויים. ובכל אופן, הוא בוחר להתגלות דרך הגילויים. כי הפילוסופיה מרחיקה, ואומרת, מכיוון שאלוקות או כוח עליון הוא אינסופי, אז אין לו מפגש עם עולם תחתון. אז אנחנו אומרים, לא, זה לא נכון, הקדוש ברוך הוא מתגלה, כן? השורש של האמונה לפי הכוזרי, זה יציאת מצרים, מתן תורה, זה הגילוי, זה לא התפיסה הפילוסופית, כן? אנוכי השם לוקח אשר הוצאתיך מארץ מצרים, לא אנוכי השם לוקח אשר בראתי שמיים וארץ. נמצא בשאלות באבן עזרא, בתחילת פרשת יתרו, כאילו תחילת הדיברות. אז הגילויים שלו, אבל שלא נתבלבל, כמו עבודי עבודה זרה, שהגילויים שלו מצמצמים אותו, הוא רק הגילויים שלו. הוא כאילו, זה מה שחז"ל אומרים, שהגויים אמרו, בים הוא חלש, כי הרי היה מבול וכאילו העולם התברגן, אז לכן כאילו יהיה להם צרות בים, כל מיני כאילו, כמו אלילים, כאילו יש להם תחום, אז בתחום הזה הם חזקים, אל תסתמכו איתם, בתחום הזה הם חלשים, אז אתם יכולים להנחם, אז זה התורה המגשימה, שאנחנו זוכרים שזה רחוקים מעצמותו יתברך, לזאת מכונה בלשון שם, כי כשאנחנו אומרים שם, זה לגמרי מובן לנו שזה דרך קריאה וזה לא מהות. זאת אומרת, זה האופן שבו אני קורא לדבר, אבל המהות לא מצטמצמת בשם. אנחנו יודעים שיש... כן, הוא ביטוי מסוים. נכון, נכון, בטח, בטח, הוא ביטוי מסוים, זה בדיוק. זה הכל. זה תמיד הוויכוחים שלנו. אני לא רק אימא, אני לא רק אבא, אני בן אדם, כן? יש לי מרחב. יש בדיוק הדבר הזה. הרבה הופעות, וכל ההופעות הן, נכון? אנחנו רק רואים את הנצנות שלו. בדיוק. אבל ככה אנחנו תופסים בו. אז זה המעלה של שם. שהמעלה של שם שאפשר לאחוז בו. כן. הוא יכול לגלות משהו. כן, כן. לכן תמיד תפסי הברכה, נוסח הברכה, היא נוכח נסתר. ברוך אתה, שם, אלוקינו מלך העולם. כן? שכל הזמן אנחנו נחזיק בראש, שמצד אחד זה הפלא הכי עצום שאנחנו יכולים לקרוא אתה, ויחד עם זה, מיד אחרי זה, למעלה מכל תפיסה שלנו, אלוקינו, כן? בעל הכוחות כולם, מלך העולם, כן? אז השמות של בני ישראל יורדים מצרים, זה הדרך שאיך הם מופיעים הם יורדים מצרים, אבל בני ישראל, המהות שלהם לא יורדת למצרים, השם שלהם יורד. ולבחינה זו, ירדו בני ישראל בגלות, דכתיב שמנו קראת בשמך,
שנקראו בני ישראל כמו שהם ביחד מעוררים במעשיהם עד שמו יתברך. רק בגלות נשכח זה השורש, שזה עצמו הגלות. מה זה גלות? שאדם שוכח את השם שלו. שהייתי מספר. כן, נכון, נכון. ושהוא רוצה להעניק להם את היכולת הזאת, אבל צריכה להיות גלות. וזה גם נכון בגלות של הנפש, שאדם נאבד לעצמו, משהו מסתתר, והרבה פעמים סביב זה יש את הדיון עם השם שלי. למה השם שלי? למה קראו לי ככה? אני לא השם שלי, אני כן השם שלי. אני לא מי שאתם חושבים, אני מישהו אחר. זה מרחב כאילו לפרוץ את הגבולות של המוכר, לכוחות הפנימיים שסוערים בתוכי, שאני לא מעוניינת בהגבלה שלהם, שהיא מכחישה אותי, או אני חובה שהיא מאיימת עליי, כאילו אני לא הפוצי מוצי שלכם, או אני לא משנה, כל אחד עם ההתבוננויות שלו על השם שלו, כן? אז אם קוראים לי נעמי, אני לא רוצה להיות נעימה. זה מדי כבד עליי. כן, אז זהו, זה די, תעזבו אותי מזה. למה צריך להיות נעימים תמיד? לא נעים לי. למה שאני אהיה נעימה? ישוע הרבה דן זה, כי יש לו 2 שמות, ישוע נריה. הוא על שם סבא שקראו לו שרגא, אז קראו לו נריה, ובהתחלה קראו לו נריה. בסוף הסבא אמר, אני לא זוכר שסבא שלי קראו לו נריה, אז הם קראו לו יהושע. אז למה יהושע? וכל מיני, כאילו, מה יש, כל אחד, כאילו, בשם שלו. זה חלק זה גם הגבלה משני הבחינות, גם הבחנה, כן, וגם הגבלה. ואז שאדם נמצא בגלות, זאת אומרת בהתבררות בעצמו, נשכח זה השורש שזה עצמו הגלות, וזהו שכתוב על שלא שינו שמם נגלו, הכל אנחנו הבנו כבר קודם, שזה עיקר הגאולה, להיות נשאר בשם הראשון כנען. כי אז יש מי שיגאל, כן, להיות שייך לשורש. וזהו שכתוב מה שמו, מה אומר, זה שמשה אומר, שאם ישראל ישאלו מה שמו, מה אומר, יש כל כך הרבה עניינים בפרשה אחת, זה לא הוגן, כן, יואו, זה, ויאמר משה אל האלוקים, הנה אנוכי בא אל בני ישראל, ואמרתי להם, אלוקי אבותיכם שלחני אליכם, ואמרו לי, מה שמו, מה אומר עליהם, ויאמר אלוקים, אל משה אהיה אשר אהיה, ויאמר כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני אליכם. וזהו, שישאלו מאחר שנשכח מהם שמו יתברך, איך יגאלו? זאת אומרת, משה, המדרש אומר את זה וגם הפשט אומר את זה, הוא בורח והוא מאוד מוטרד איך יצאו עם ישראל, כי הרי הוא בורח בגלל לשון הרע. כן, שאומרים לו, על ארגני אתה אומר, כאשר הרגת את המצוי, אכן נודע הדבר. אז רש"י מבין, אכן נודע הדבר, עכשיו אני מבין למה הם משועבדים. למה הם לא יוצאים, כי אם יש לשון רע, מה יכול עכשיו להוציא אותם? עכשיו, משה רואה את מעמד הסנה, המדרש אומר, אני ישנה וליבי ער. אני ישנה מן המצוות וליבי ער לעשותן. זה כל כך עמוק. כאילו, שיש בי משהו שלגמרי התנתק, גלות. אבל יש איזו נקודה שעדיין ער. וזה כזה, זה כזה, זה כזה, זה כזה. אנחנו רואים ליבי מתעורר מאוד מאוד מאוד. זה מה שכאילו, כן, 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 כן. לגמרי, לגמרי. אז משה אומר, איך העם הזה יצא ממצרים? אז השם אומר לו, ליבי ער לעשותם דרך המעמד הסנה, והשם אומר לו, הוא אומר, מה אני אגיד? אז הוא אומר לו, סנה מראה את זה שהוא בוער ואיננו קל. אז השאלה, יש בו בעירה, אבל אין כאן, שלא נכבט, אבל בסוף, כן, לא פועלת את פעולתה. אפשר להגיד את זה בכמה צורות, אבל
כן, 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 זה המדרש מייחס, כאילו, אם יש להם אור כל כך גדול, אז למה אני לא רואה את זה, כן, ולמה הם לא יוצאים? בעצם אנחנו רואים שעד שהם לא נאנחים, לא יוצאים, הם עושים תהליך גם עכשיו. כן, כן, אז לא, אבל משה עסוק בשאלת הזכות שלהם. בהתחלה הוא שבור מהמצב שלהם, ואז הוא מתערער מהסיבה שהוא היה צריך לברוח, והוא עושה דיונים עם הקדוש ברוך הוא, הוא אומר, אני לא מאמין בעצם, שאם אני אגיד להם, אלוקי אבותיכם שלחני לכם, הם באמת יצאו, מה שזה לא נכון, מה שזה לא נכון. כן, כן. אז בשם מה אני אקרא להם? אז הוא אומר, בשם העתיד, כן, יש לך. כי מה הוא אומר? הם שכחו, אבל הוא לא צודק, הם לא שכחו. כי הם ככלבי ער. וזה התחלת, הם לא שאלו. כן, כי הם לא שכחו. אבל כן היה לו קשה, זה לא, למה הראית, למה זה שלחתני? בגלל שהם אומרים, מאז הגעת, כאילו הם כן הנוגשים, הרי בסוף הפרשה מתלוננים על משה ואהרון, וזה גומר על משה. הוא אומר, אני לא בא בשביל לעשות יותר רע, השם אומר לו, אבל אמרתי לך את זה, זה ככה ילך, זה ככה ילך, ההתבררות תלך עם צער, עם רע, עם רחק, עם קושי. משה שהוא איש אמת, הוא קשה לו לשאת את זה, אז תעשה את זה עם מישהו אחר, למה אני? כן. מי מעיז ככה להתווכח עם השם? תמיד כשאנחנו קוראים את המיקוח, אנחנו קצרי רוח לגבי משה. יאללה, מה? איך אתה מעיז? כן. אבל זה משה. הוא איש אמת, הוא אומר, איך אני אגע? איך זה יצא? אני לא רואה את זה. והשם אומר לו, הוא מוציא את היד ממצורעת, כי באמת, הוא לומד את זכותם של ישראל. אחר כך הוא אומר, אנוכי הראית את הים הזה, אם אנוכי ילדתיהו, כן? אבל אחר כך, בעגל, במרגלים, כן? וכן הנה אבי מים, וכן הנה מספרך אשר כתבת. זה משה. וזהו, שישאלו מאחר שנשכח מהם שמו יתברך איך יגאלו, והתשובה שיש שם, על ידי הרצון והחשק שמשתוקקים לצאת מחשיכה ולהידבק בו יתברך. ונקרא אהיה, והוא בחינת תשובה. שם אהיה הוא אחד מהשמות הקדושים, הוא על שם של התשובה, כי הוא על שם העתיד. מה קורה לבעל תשובה? הוא לא איפה שהוא היה, והוא עדיין לא איפה שהוא רוצה להיות. זה שם שהוא אחור, כלומר שהוא לא מתגלה. ומה שהשם עונה למשה, מה ששפת אמת מבאר לו, שתגיד להם, או תנחיל להם, את כוח הצעקה העתידית. אני רוצה להיות. וזה השם שלי, ככה אני מתגלה אליכם. ברצון שלכם למי שתהיו. כי הרי מה אמרנו? שהשם של השם מתגלה על ידי עם ישראל. מבחינת עם ישראל הוא לא בתודעה שהשם הוא היה הווה ויהיה. זאת אומרת שהוא למעלה מכל הזמנים, למעלה מכל מציאות, והוא כל הזמן פועל. כי מבחינתם הם לא פוגשים אותו, הם הרי, כן, הוא מסתר, הדיבור כלוא, והם בשעבוד, והם לא בגילוי. אז משה אומר, השם, איך אתה מתגלה אליהם? אלוקי אבותיכם זה היסטוריה, אבל איך אתה מתגלה אליהם עכשיו? אז השם אומר לו, השם שיגיע, אני מתגלה להם דרך תודעת העתיד. אתם תצאו, אני אתגלה, אני אופיע. זה שם אלי. ועם ישראל הוא אפילו לא שואל את זה, אבל הוא כמו, זאת ההשראה של השם האלוקי, כן? שהוא שם העתיד, שיהיה, יתגלה דרך עם ישראל שהולך אחריו, שזועק, שמתפלל, שמאמין, שקורא לו. וזה השם של הבעל תשובה. בתורות מפורסמות אצל רבי נחמן שהוא מסביר את זה, בחינת תשובה, שמי שאין לו מקום, רצון זה הוא מקומו. זה דבר מאוד עמוק. אני אוחז ברצון. כמו שקצת בן צור אומר, אני לא יודע מי אני לא יודע מה אני עדיין לא החלטתי, אבל אני רוצה. אז אני רוצה, זה שייך לשם שלי, אולי
זה עדיין לא, אני עוד לא מספיק ראויה לשם הזה, אבל אני רוצה את השם הזה. לפעמים רק רוצה לרצות. כן, לפעמים אני רוצה לרצות. הרפל הוא כל כך שמח, שאפילו את זה אני באמת, השינויים הגדולים שאנחנו עוברים, הם תמיד קשורים בשמות שלנו, כאילו מי אנחנו? מי אנחנו עכשיו? מי אנחנו לעומת מה שהיינו, לעומת מה שנהיה, כן? זה התנצצויות של הגילויים השונים שלנו. או מנגד היכולת לומר, בתודעה עצמית שהיא לא בגלות, שהיא בבהירות, היכולת לומר אני נעה בין השמות שלי. זאת הכרה עצמית מאוד. ויהיו לי עוד. הם לא מגבילים אותי, הם רק האפשרויות של הגילויים. או כלפי השם יתברך, שאנחנו קוראים לו בשמות רבים. השם הזה, השם הזה, השם הזה, השם הזה. אחד התרגילים שעשינו בכנפי רוח, זה לכתוב לקדוש ברוך הוא מכתב, אז איך נקרא לו? אדון המעשים, ריבון כל המעשים, אבא, כל דבר שאנחנו פונים אליו, זה האופן שבו אנחנו נכנסים, אנחנו פותחים את תפילת העמידה. איך אנחנו נפנה לשם? אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. אחר כך אנחנו ממשיכים, כן, בדיוק. כאילו אנחנו דרך צינור עושים את זה, אבל הראשון זה אלוקינו, זה הכי אינטימי. אלוקי אבותינו, ככה אנחנו תופסים את עצמנו בשלשלת הדורות. ומי זה עוד? אלוקי אברהם. כן, כן, כן. אבל זה, בסדר של הברכה זה ממני אל, כי אני פונה. זה עדיין בלשון רבים, לא אלוקיי, אלוקינו. אבל זה מתחיל אצלנו. אם אין לי ברור, אז אין לי במה לאחוז. כמו שאנחנו אומרים, השם שלי בן. כן, אנחנו מתחילים מאיתנו. אז זה פסקה אחת. פסקה שנייה, אז הפסקה עוסקת בעצם במדרש, שקשור למעמד הסנה. ומעמד הסנה זה מעמד מאוד מאוד ייחודי. כי כאילו השם עושה טריק כדי שישימו לב אליו. משה הולך... מעניין, כאילו, הסנה בוער שם. לכאורה גם כל אחד אחר היה יכול לפנות ולהסתכל ולגשת לשם. משה מסתובב שם. כן, כן, אבל גם הוא לא בקלות ניגש. משה היה רואה את צאן יתרו, חותנו כהן מדרן, וינהג את הצאן אחר המדבר, ויבוא אל הר האלוקים, שזה גם פלך, קוראים לו הר אלוקים הרבה לפני שהשם... אז זה כנראה לא סתם שהוא בא אל הר האלוקים. משה שהוא מנהג את הצאן, הוא ברח ממצרים, כל הזמן במקום הזה של מה קורה ולאן זה לוקח, הוא גם שמע פקוד יפקוד, ויבוא אל הר האלוקים חורבה. וירא מלאך אלוקים אליו. וירא מלאך אלוקים אליו ולבת האש מתוך הסנה. דבר אחד. וירא, והנה הסנה בוער באש והסנה איננו קל. אז יש איזו התראות של מלאך אלוקים, וזה עדיין לא שמענו שהוא הולך לשם. הוא רואה שהסנה בוער ואיננו קל, ויאמר משה אסור נא, אני צריך לזוז מהדרך שלי, והראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה, אנחנו דווקא אומרים שהוא בוער, אבל לא הוא קל, אז יש כאן איזשהו מראה גדול, שמשה אומר לעצמו, אני אסור בשביל לראות את זה, וירא השם, כי שר לראות, ויקרא אליו אלוקים מתוך הסנה. זאת אומרת, כאילו, בוא, אלוקים, עכשיו זה לא המלאך, בדרך מראה. שזה... כן, בדיוק. ויקרא לה, ויאמר משה משה, ויאמר הנני. אז המדרש באמת שולח אותנו לוירא, לפעם הראשונה שזה מופיע בפרשה, וירא בסבלותם.
שמשה רואה בסבלותם. משה רואה בסבלותם, השם רואה את משה. כן? אבל הוא שולח, ואז הוא קורא לו ואומר לו, משה, משה, ויאמר הנני, ואומר, אל תקרא ולום. כבר באתי, משכת אותי עם איזה פטנט של סנה, אל תקרא ולום. של נא לחם על רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, אדמת קודש הוא. אז הוא נמצא, עומד במקום ומוריד את נעליו, ויאמר, אנוכי אלוקי אביך, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, ויסתר משה פניו, כי ירא מהביט אל האלוקים. ויאמר השם, ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, וכל הגילוי הזה, משה מסתיר את פניו, כי ירא מהביט אל האלוקים. ועל זה יש מדרש, שאומר, אילולי המדרש, תראו זה עמוד 22 למטה, ויכוח, לא יפה עשה משה כשהסתיר פניו, שאילולי, זה למטה, כן, שאילולי לא הסתיר פניו, גילה לו הקדוש ברוך הוא למשה מה למעלה ומה למטה, מה שהיה ומה שעתיד להיות. והנה אנחנו רואים שזה לא יפה, למה? ומה? ובסוף ביקש לראות, שנאמר, הראני נא את כבודך. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אני באתי להראות לך והסתרת פניך, עכשיו אני אומר לך, כי לא יראני אדם וחי. כשביקשתי, לא ביקשת. זה דעה אחת. ויש לה המשך לדעה הזאת, הוא לא מצטט את ההמשך. ואמר רבי, כן המשך, סליחה. ואמר רבי יהושע דסכנין בשם רבי לוי, אף על פי כן הראה לו. בשכר ויסתר פני משה פניו, וידבר השם אל משה פנים אל פנים. ובשכר כי ירא מהביט, וירא מגשת אליו. בשכר מהביט ותמונת השם יביט. המשך המדרש הוא ויכוח. הצד השני כאילו אומר, זה דעה אחת, שלא יפה עשה משה, זה רבי יהושע בן קורחה. והדעה השנייה הוא אמרה, יפה הוא עשה. ועל זה הוא קיבל שכר. אז השאלה, כשמשה הסתיר את פניו מאלוקים, יפה עושה או לא יפה עשה? שאלה, זה דרמה, זו שאלה עמוקה ודרמטית. ומה לדעתכם שפת אמת יחשוב? יפה עשה, כן. במדרש, אילולי שהסתיר פניו היה מראה לו מה למעלה וכולי, אף על פי כן בשכר ויסתר, זכה לתמונת השם יביט, כי רבי יהושע דסכנין מרכך את דעת רבי יהושע בן קורחה. הוא אומר, גם זה נכון כי השם אומר לו, כי לא יראני אדם וחי, כאן הוא מסתיר והשם אומר לו, כי לא ירא אדם וחי, אבל כן, הוא מגלה לו. אז הוא אומר, על כל מקרה, גם אם נגיד שלא יפה עשה, השם כן גילה לו. אל תגיד שהוא לא לגמרי גילה לו, כי הוא כן בכל זאת גילה לו. זה מה שאומר רבי יהושע דסכנין. ושפת אמת עוסק בזה, הוא אומר פירוש, כי בוודאי גם משה רבינו עליו השלום ידע זאת, כי היה מראהו, ובכל מראה לו, וכולי. זאת אומרת, משה ידע שהשם רוצה להראות לו. וכל אלה ההשגות הניח בעבור להסתיר פניו בשביל יראת השם. זה שפת אמת. לא רוצה השגות, אני רוצה לראות ממך. זאת אומרת, משה רבינו ידע שאם הוא היה מסתכל כך שפת אמת, הוא היה רואה הכל. אבל כל מה שהוא היה יכול לראות, זה לא מה שמעניין אותו. הוא רוצה, כן, זה גם מתנת חינם וזה גם הצצה, כן, בדיוק. השם הראה לו את זה, וזה הניסיון שלו, אז הוא מסתיר. השם, אתה רוצה להראות לי? אני אסתיר. איזה גדלות. הוא נותן לו קרבה, והוא אומר לו, לא, אני לא רוצה את הקרבה, אני רוצה את היראה. כן. אז מה ישנה לאחר כך את הרינה כבודך? אחרי שאני כבר יראה, אז אני יכול לראות.
אבל כשאני לא אראה, אני לא יכול לראות. אני קודם כל אראה. כשאברך הוא נותן לו מדרגה ואומר, אני לא ראוי למדרגה. רגע, אני עוד צריך לעבוד. נכון, נכון. אז עברו שנים, אני ראוי, אני רוצה. כן, נכון, נכון. הרי כל הזמן השם מנסה אותו, כי הוא אומר, ערף ממני והשמידם. אז הוא אומר, אוקיי, אני מבין שאני לא מרפא. כן? אז הוא אומר, וכל אלה ההשגות הניח בעבור להסתיר פניו בשביל יראת השם. ולכן השיג בשכר יראה זו תמונת השם יביט. אני, בטח כן רע, אבל אני לא פה בשביל לדעת עליונים ותחתונים וכל זה, למרות שאני מת לדעת, כן? אני לא פה בשביל זה. אני פה בביטול כלפי השם. וזה אנחנו רואים כבר קודם, כי הוא מאסס. השם כאילו צריך ממש למשוך אותו. יש מלאך, אוקיי, הוא צריך לראות צאן. ואז הוא אומר, רגע, אני צריך לסור מהדרך הזאת. זאת אומרת, יש כאן משהו שאני צריך להבין חדש. אני לא מבין נכון. אז אני אלך, אני כן אלך, זה כן נכון ללכת. ואז השם מתגלה אליו. אז הוא אומר לו, לא, אתה לא מתקרב, כמו רצו ושוב. לא, אתה לא מתקרב. אז הוא עומד. ואז השם מתגלה אליו, והוא, אנוכי אלוקים, הוא מסתיר. ואתה כי מעט אשר משיג אדם בזכות מעשיו, שקול נגד הרבה השגות הבאים לאדם במתנה. התערותא דלתתא, התערותא דלעילא. וזה אמירה בכלל בתוך החסידות, נגד מופתים, נגד זה, כאילו, יש דיונים בתוך החסידות הפולנית, נכון? לא רוצה את המופתים, לא רוצה כלום, אני רוצה את השם, לא, כן, ויש הרבה דיבור על זה. שלא בכוח מעשיו. מה זה בחיים שלנו? הרבה דברים, נגיד, הבעל שם טוב אומר, דבר מאוד חריף, הוא אומר שאם אדם מתפלל ופתאום כזה הוא מרגיש שנפתחו לו השמיים, שיעשה תשובה ויתפלל מעצמו. כי מה שיהיה מתערותא דלתתא, אאוץ', ממש אאוץ'. שפת אמת המון פעמים אומר שלכל מצווה כדי, זה מבאס, נכון. אבל אז מה קורה? אנחנו עפים על עצמנו ואנחנו אומרים מחר יהיה סבבה. זה לא קורה. זה לא קורה. זה כל כך כואב. אי אפשר לפעמים קצת בשנה. אין, הם תובענים האנשים האלה, כן. למה? כן, הסבא שלו היה קשור לפשיסחה, שהיה תלמיד של שפת אמת, וגם הסבא שלו היה קשור לשפת אמת, בטח, לגור, לקוצק, סליחה. גור, הוא היה קרוב משפחה. הסבא קוצק מאוד מאוד השפיע על כל החסידות. מאוד מאוד קוצקאי, כן. אבל גור הם ודאי מאוד קוצקאים, בהרבה דברים. אבל הצד השני זה... לא, נראה שאם משהו בא לי בקלות, אז אני צריכה להבין שעכשיו אני צריכה לעמוד כדי לקבע אותו. אם אין לי כלים להכיל אותם, אז זה לא יישאר אצלי. זה ההבנה. וזו תודה מאוד מאוד חשובה. שאנחנו באים, השפת אמת המון פעמים מדבר על ההכנעה לפני, עכשיו הרבה פעמים אנחנו כאילו מתכוננים לך, ואז יש לנו את זה הגיע, לא. ואז השם מביא לנו בעצם, אבל אנחנו יכולים לחוות הכנעה. הוא אומר, אני רק לי. ואז אפשר לקבל. אבל כשאני מגיעה ביקשות, הרבה פעמים, אני מקבלת את הכנעה אחר כך. זה חסד. חסד, כי זה נשאר אצלי. כי קניתי את זה. אז בחוץ זה נשמע מאוד פולני, אבל באמת זה מאוד עמוק. זה מאוד עמוק שהאדם בא לעמול, לחוש קרבת אלוקים, והקטע שלו, כשהוא יעלה לשמיים, זה לא מה השם הראה לו, אלא מה הוא זכה. וכשאתה לא מודע לזה, אתה מסיח. עכשיו מצד שני,
אנחנו עושים גם קצת ממתקים בסוף. כן. אז זה בסדר. זה בסדר, אז שמחנו על זה, ולא עשינו תשובה כמו בעל שם טוב, והמשכנו. ואחר כך, כשהתפילה הבאה לא הייתה שם, הבנו. וגדלנו מזה, שהבנו שאוקיי, יש דרך לעלות. הכלים שלי התרחבו, אבל לא כל כך. ודבר הבא בעבודת האדם הוא קיים לעד. ועל עניין זה נאמר, יראו את השם קדושיו, כי אין מחסור ליראיו. אין מחסור, כי זה נשאר אצלי. אם אני מרגישה מחסור, אז אולי זה לא היה אצלי בכלל. אז זה נלקח ממני. אם זה היה אצלי, זה נשאר אצלי. זה מאוד חריף, וזה מאוד חזק. ואולי זה נוגע בתודעה הזאת, שזה מאוד, בצד הזה זה מאוד מחזק, שהנאמנות לדרך וליראת שמיים, לאחוז אותה, ולא לפיתויים, אפילו פיתויים אלוקיים שמגיעים אלינו. כל מיני פיתויים קוראים לנו, כן. כן, נכון, אנחנו לא משה, אבל לפעמים זה פיתויים שזה נראה לנו כאילו, אם זה יהיה, ואז זה מול איסור או מול שאלה מוסרית. בעיקר הולך בחוויות רוחניות. כן. זה חוויה כזו רגע. כן. כן. נכון, זה גם שלא להתבלבל אם אין לנו חוויה לאחוז בהשם, וגם מצד שני, אם יש לנו חוויה, ואנחנו לא בטוחים שזה מהשם, ושזה נקי וטהור, אז לא ללכת לשם. לא ללכת לשם, אפילו שזה מפתה. יש פיתויים, יש הרבה פיתויים. כן. פסוק שאמרת, יורד השם קדושה, וזה מתחיל בתאמור, טוב השם קדושה. שיש טיפה מהטעם, אז כבר אפשר לראות. ואז ההמשך של הפסוק, זה כאילו ממש וראה, ובטוח שלא... לא יחסרו אותו. כאילו, כשאתה יודע, כשאני יודעת שטעמתי מהטוב הזה, אז אני רואה את כל האנשים, את הכפירים ואת האנשים שיש להם כאילו כביכול נראה משהו יותר פרוטוגוני, אבל אנחנו יודעים שדורשה שכאילו לא יחסרו אותו. כן. זה מאוד מחזק כזה. כן, תודה. כן. טוב, זה ממש שני שפת אמת עם פיצקים, הרבה, הם ממש דוגמיות, אבל כן, מלא.